הקלטה. בבקשה. אוקיי. אז אלכס, אני קודם כל רוצה להגיד שממש כבוד בשבילי להיות פה ולהציג אותך ולהתחיל ככה את את הערב הזה. היום איתנו אלכס בלכמן, הוא מהנדס מערכות אמל"ח עם ניסיון רב והרבה שנים בצה"ל, עוסק בעיקר בטכנולוגיה וחדשנות. והיום אלכס ידבר בעצם על מה קורה בצה"ל מבחינת האספקט של חדשנות וטכנולוגיה, בייחוד בחיל הטכנולוגיה והחזקה, וכיצד המתחבר לתקשורת שיווקית, איך בעצם הנדבך של התקשורת השיווקית הוא חלק בלתי נפרד ממה שקורה ומה ההתפתחות הטכנולוגית. אלכס, עליך. אז תודה קירה, תודה טניה על ההזמנה, אני שמח להיות כאן. ואני אשתף את המצגת, בוא נראה שזה עובד. רואים. תעביר אותה רק למוד מצגת, והכל כן. בסדר. זהו. אז אסטרטגיה דיגיטלית בתקשורת שיווקית. בתיאור של הקבוצה כתוב שזה הוקם על ידי סטודנטים נלהבים בתואר שני לאסטרטגיה דיגיטלית בתקשורת שיווקית, וחשבתי להציג את ההיבטים האלה כמו שהם באים לידי ביטוי בעבודה שלנו, ואני משער שחלק מהדברים יהיו מוכרים וידועים למי שמגיע מהתחומים האלה, וחלק מהדברים יציגו פנים קצת שונות של מה שאנחנו עושים, וזה חשוב גם לי, השיח הזה והשיקוף הזה של איך הדברים נראים ואיך אנחנו יכולים לעשות דברים אחרת, ואני מקווה שהדברים שאנחנו עושים יוכלו להאיר מזווית שונה את ההיבטים האלה גם בעולם האזרחי. אז על מה נדבר? אנחנו נדבר על אסטרטגיה דיגיטלית, עשינו תהליך גדול ומשמעותי של גיבוש אסטרטגיה דיגיטלית לאגף הטכנולוגיה והלוגיסטיקה, לפני מספר שנים, ואני אציג את הנושאים האלה, ככה גם נכיר יותר טוב את מה שאנחנו עושים, ואת התחומים שבהם עוסק החיל, חיל הטכנולוגיה והחזקה שלנו, ונדבר על תקשורת שיווקית, אבל השיחה תהיה ממקום קצת שונה, אני לא נדבר על התקשורת כתקשורת, אלא נדבר על חדשנות, פרויקטים ועבודות, והיבטי התקשורת שהפרויקטים האלה משונים. הרבה מהעבודות שאנחנו עושים, הן עבודות עם יעד פונקציונלי, זאת אומרת, איזושהי סיבה או איזשהו צורך שעליו אנחנו עונים, אבל הרבה מאוד פעמים, חוץ מהצורך הספציפי, יש משמעויות רבות של תקשורת ונראות ושיווק, שהם משולבים בהיבטים האלה, ועל ההיבטים האלה אנחנו נדבר. בסוף נוכל להגיד כמה מילים על ניהול חדשנות פנים ארגונית, שזה המקצוע שלי, מקצוע חדש של מנהל חדשנות פנים ארגוני. אני מקווה שנגיע לזה, ואם לא, אז אולי באחד המפגשים הבאים. אז נתחיל. קודם כל קצת עליי, אז אני מהנדס מערכות, בצבא כבר כמעט 20 שנה. עסקתי הרבה בתחומי טכנולוגיה והנדסת מערכות, פיתחתי אמצעים לזרוע היבשה של צה"ל. לאחרונה יצא ספר שכתבתי שנקרא הנדסת מערכות אמל"ח, הנה אתם רואים כאן, הוא נמצא בתפוצה דיגיטלית, אם תעשו הנדסת מערכות אמל"ח בגוגל אז תמצאו את זה, הוא פתוח גם לצפייה ולהורדה. זה חלק מהחדשנות שהצבא עובר, סוג של אופן סורס שכזה. גם הוצאת מערכות של צה"ל עוברת שינויים, אז, ואני בתוכם. האמת שזה הספר הראשון שיצא בצורה הזאת, ואני מאוד שמח שכך. פשוט מגיע להרבה יותר אנשים, וזה השכר שלי. בשנים האחרונות אני עוסק ביזמות וחדשנות, ועל זה נדבר כשתראו את הפרויקטים. הרבה מהפרויקטים הם לא פרויקטים שלי, פרויקטים של החיל, שהרבה אנשים מוכשרים ואמיצים עושים, חייב להגיד. והרבה מהפרויקטים הם לאו דווקא טכנולוגיים, הם עוסקים באנשים, ההשלכות שלהם על אנשים, ותראו את זה בהמשך. אז תחילה לאסטרטגיה דיגיטלית, או לפני זה אולי,
קצת על חיל הטכנולוגיה והחזקה. חיל הטכנולוגיה והחזקה הוא החיל שאחראי על זמינות וכשירות האמל"ח בצה"ל. אני מציג את התמונה הזאת ממלחמת יום הכיפורים ביחד עם ציטוט של קולונל אמריקאי שכתב על חיל הטכנולוגיה והחזקה, או בשמו אז חיל החימוש במלחמת יום הכיפורים, הוא אמר שהחזקה בזמן ובמקום המתאים יוצרת מצב שבו כל טנק וכל נגמש נחשב יותר מפעם אחת בסדר הכוחות. זאת אומרת, אנחנו באמת מביאים את הערך שלנו לשדה הקרב, וזאת המשימה שלנו, של החיל שלנו. החיל שלנו מורכב משני מערכים מרכזיים, מערך השדה שאחראי על ביצוע החזקה עצמה, ומערך ההנדסי שאחראי על פיתוח והרכש של אמצעי לחימה, ושניהם ביחד יוצרים את הזמינות של מערכות האמל"ח, מוכנות לחירום, אנחנו מתעסקים הרבה באנשים, עוד מעט תראו, יש לנו תוכנית חדשה של טכנולוגיה בחזית, תנופה טכנולוגית, חדשנות בהחזקה ועוד היבטים רבים. ומפה לאסטרטגיה דיגיטלית. אסטרטגיה דיגיטלית, אגף הטכנולוגיה והלוגיסטיקה 2030, זאת עבודה שגובשה לפני מספר שנים, ודרך העבודה הזאת אני רוצה להאיר היבטים של אסטרטגיה דיגיטלית בכלל, וגם להאיר את תחומי העיסוק שלנו. אז הרצון שלנו היה בעצם לשפר את הארגון שלנו באמצעים של טכנולוגיה דיגיטלית, כשקבענו שלושה יעדים, מימוש פוטנציאלים ותהליכים חדשים, אוטומציה והתייעלות, של תאריכים קיימים, ויצירה של תחשיות גמישות להתפתחות עתידית. ומכאן יצאנו לדרך, עשינו תהליך ארוך של למידה בארץ ובעולם, וצירפנו הרבה שותפים, עשינו מפגשים, כמו שעושים תמיד בסוג כזה תהליכים, וגם יצרנו איזושהי מפת דרכים כזאת של התפתחות, מחזור החיים של הדיגיטל באתל, האסטרטגיה לא מסתיימת כתיבה שלה, שזה היה ב-2019, אלא יש תהליכים של מימוש, ארגון ופריחה, כמו שפה בצורה מופשטת נרמז. ועכשיו לאסטרטגיה עצמה. פה אני רוצה להציג גם את המבנה של האסטרטגיה, כי כשמגבשים אסטרטגיה דיגיטלית, חשוב באמת להתמקד במה המבנה של האסטרטגיה, וחוץ מהתוכן עצמו שיכול להיות מרשים ומכובד, אבל אם לא ממקדים את זה למספר וקטורים מרכזיים, אז אי אפשר לייצר מזה אחר כך איזשהו דרך למימוש. אז עשינו באמת תהליך ארוך שכולו התנקז לשקף הזה, שזה הלב של האסטרטגיה הדיגיטלית, והאסטרטגיה הדיגיטלית של אתל יוצרת יעדים ומטרות על, שהם לא דיגיטליים, וזה חשוב להבין כשמדברים על אסטרטגיה דיגיטלית ואסטרטגיה כלשהי בכלל, מתחילים מהמטרות שהאסטרטגיה אמורה לשרת. במקרה שלנו קבענו שלוש מטרות מרכזיות, שזה אפקטיביות של הקצה המבצעי, קיום יעילי וחוסני, ומענה לוגיסטי מיטבי. וכמו שאמרתי, אין את המילה דיגיטל ואין את המילה טכנולוגיה באף אחד מהיעדים האלה. כי הטכנולוגיה והדיגיטל הם הדרך לממש את הדברים האלה. כל מטרת על כזאת, אנחנו פירטנו למספר יעדים אסטרטגיים. אז למשל, באפקטיביות הקצה המבצעי, יש יעדים אסטרטגיים של מוכנות וגמישות, צמצום המרחק מהמרכז ויכולות חדשות. צמצום המרחק מהמרכז, למשל, בתחומי הרפואה, משמעו שחייל שנמצא בבסיס מרוחק, יוכל לגשת לרופא מומחה באותה קלות כמו חייל שנמצא בבסיס כמו הקריית אל השומר או צריפים, אוקיי? איך מממשים את זה? באמצעות הטכנולוגיה הדיגיטלית, למשל רפואה מרחוק וכו' וכו'. אבל שוב, אני חוזר, היעדים ומטרות העל הם לא טכנולוגיים והם לא דיגיטליים, אלא זה האימפקט שהאסטרטגיה אמורה לייצר בשטח. ככה זה גם בקיום יעיל וחסכוני, להנגיש את המידע, תאריכי ייעול וחסכון ושיתוף משאבים, כשבשכבה מתחת היא כבר שכבת המימוש, שכבת הפרויקטים הספציפיים, שם כבר יש את המרכיבים של הטכנולוגיה הדיגיטלית, דיגיטציה וכולי, אבל הפרויקטים עצמם בעצם מתרכזים ומתגבשים
ליעדים ומטרות שאמורים לתת את הערך למשרת, ללקוח לצורך העניין, שהוא המשרת, שהוא צהל וכו'. עוד באסטרטגיה יש לנו מספר דברים רוחביים. יש לנו עיסוקי ליבה. בתוך אגף הטכנולוגיה והלוגיסטיקה יש שלושה חילות מרכזיים, חיל הטכנולוגיה והחזקה, חיל הרפואה וחיל הלוגיסטיקה, ואלה בעצם עיסוקי הליבה שאנחנו האמת דשנו בהם לא מעט, ובסוף הם נשארו בתפיסה החילית. זאת אומרת, זמינות האמל"ח נשאר, זה בעצם העיסוק המרכזי של חיל הטכנולוגיה והחזקה, לוגיסטיקה זה לוגיסטיקה, בריאות ורפואה זה חיל חיל הרפואה. אחד המעברים דרך אגב של חיל הרפואה, כמו מערכת הבריאות בכלל, זה מעבר מריפוי לבריאות, לניהול הבריאות, זאת אומרת לא לרפא את החולה אלא לשמור אותך בריא, וגם באגב טכנולוגיה ולוגיסטיקה אנחנו רוצים להגיע למצב כזה. בנוסף, תשתיות רוחב, תשתית טכנולוגית שיכולה לשמש מספר יעדים, מספר מטרות, למשל טאבלטים לטכנאים, או טאבלטים לאנשי לוגיסטיקה, או טאבלטים לאנשי רפואה, זה אותם הטאבלטים, אותם המערכות, רק השימוש הוא שונה, ולכן זה נכנס תחת מטריה משותפת. נכנסות מערכות, ניהול חדשנות והכשרה למשל. אז זאת האסטרטגיה הדיגיטלית של הטל, כבמבט על. אני בהמשך, אני יכול לשאול אותך שאלה? בוודאי. אני פשוט שואל את עצמי, זה קצת מתוך, לפני הרבה שנים עשיתי תואר שלישי, והוא התעסק באסטרטגיות בצורה של מידול, זאת אומרת, איך למדל אסטרטגיות על נייר, אם תרצה. ואחד התובנות שיצא מזה, הוא שאם אתה מסתכל על אסטרטגיות על ואתה מתחיל לעשות אופרציונליזציה שלהם, אתה מגלה שיש סתירות. אתה לא יכול לקיים את כולם בבת אחת. אתה עושה פעולות מסוימות, ופתאום אתה מגלה שאתה צריך לעשות trade-offs. אתה לא יכול לעשות את כולם. אני שואל את עצמי, איך אתם מנהלים את זה? אומרת, תמיד יפה לראות היררכיה, אבל זה תמיד קצת יותר מסי מאשר היררכיה. אני מסכים לחלוטין, והאמת שאני אשמח לדבר כי יותר לעומק ממה שמתאפשר פה, כי כעת אני חוקר באוניברסיטת תל אביב, אנחנו מגבשים אסטרטגיה להנצת מערכות 2050, וזה בדיוק הדברים שאנחנו נתקלים בהם. עכשיו, לשאלה שלך ספציפית, כן. אכן אם אתה עושה טופ דאון, אז אתה מקבל סתירות וחפיפות בבטה. מצד שני, אם אתה עושה bottom up, אז אתה לא תמיד מגיע למשהו רציונלי וקונסיסטנטי למעלה. בסוף, מהתהליכים שאני מכיר, הדרך להצליח היא דרך חתחתים קשה, והיא דרך שהיא לא מובנית. בסוף יש צוות של אנשים שיושב, חושב, מתייאש וניזון מתקווה, ובסוף מצליח בצורה איכותנית, לייצר את המפה הזאת היפה והנחמדה, אבל אחרי הרבה ימים של תסכול ומריטת שערות. כן. אוקיי? אם זה, לא יודע אם זה עונה לך למה שהעלת, אבל זה מה שהיה לנו לפחות פה, וגם בהנצת מערכות אנחנו בדרך הזאת. לא נמצא, לא מכיר איזושהי דרך שאפשר לייצר אלגוריתם, שמייצר איזושהי מפת דרכים כזאת, איזשהו איזושהי מכונה שלוקחת את כל הפרויקטים והטכנולוגיות והופכת את זה לאסטרטגיה סדורה. הרבה פעמים, או נגיד בניסיון הקטן שהיה לי בתואר, עשיתי מחקר אמפירי, אז מה שגיליתי שהרבה פעמים היכולת לתקשר את הבעיות כבר עוזר. כי אם אין לך איזשהו כלי לתקשר, אז אתה מסובב בסיבובים. הרבה פעמים הם כאלה שיחות מסדרון, אתה יודע, מדברים על דברים הרבה שבועות ואין התכנסות. צריך לפעמים פשוט כלי תקשורת. לאו דווקא אלגוריתמים, אתה יודע, כמובן זה יכול לעזור, אבל לפעמים אפילו יכולות תקשורת כבר עוזרות. הכוונה כנראה לתקשר את זה אחד עם הצוות, נכון? זו הכוונה שלך, דורון?
יחד בעצם לעשות מעין סיור מוחות ולתקשר את זה עם הצוות, זה לזה אתה מתכוון? כן, זאת אומרת, אני זוכר שעשיתי, עיריינתי צוות שניסה לגבש החלטה יחסית פשוטה במשך שבועיים, והם הסתובבו במעגל, כי לא היה להם דרך לשים את כל המטרות ואת כל הטרייד-אופס, איך אומרים טרייד-אופס בעברית? כל יחסי הגומלין בין האופציות לבין המטרות, חיוביות ושליליות, הנייר. לא היה להם שפה, לא היה להם דרך מידול, זה היה זווית ראייה של העבודה שלי, איך לשים את הדברים על הנייר, ככה שאפשר לדבר על זה, ולשים אצבע על דברים. כי אם לא עושים את זה, אז זה הכל בראש, אז זה הכל בשקפים, וחסר קצת סטרקצ'ר, כדי לנהל יחסי גומלין בין מטרות. אני מסכים לגמרי, באמת תקשורת זה דבר מרכזי, ואני יכול גם להוסיף שגם כשיוצרים מנגנונים מובנים לקבלת החלטות, כמו למשל בתחום שלי בהנדסת מערכות, אני חוקר את התחום לא מעט, ואני יכול להגיד לך שגם כשמייצרים תבנית סדורה לקבלת החלטות, בסוף קבלת החלטות היא איכותנית, זאת אומרת, יש הרבה היבטים שהם לאו דווקא הנדסה בעניין הזה, אולי יותר נוטים לעולם האומנות, נקרא לזה כך, או דברים שהם לא הנדסים. אבל בואו נמשיך ונתקדם לכיוון הטרנספורמציה. משפט אחד לפני שאתה ממשיך, שאני חושבת שממש פתחת את השקף הקודם עם זה, שחשוב שאולי גם, זה די מסכם את הטרנספורמציה הדיגיטלית בעיניי, זה קודם לבנות את האסטרטגיה וכשה, לדעתי רז אתה מדבר על זה גם בהרצאות שלך, כי ממה שאני עוקבת גם בפייסבוק וגם בלינקדאין, ואני מאוד מאוד משתדלת לעקוב, שבעצם הדיגיטציה זה הכלי, זה האמצעי, ובסופו של דבר אנחנו יוצרים את האסטרטגיה באמצעות אסטרטגיה, וזה מתחבר לאחר הגיבוש בעצם לכל הכלים הדיגיטליים שאנחנו צריכים. אני חושבת שעם השקף המדהים הזה, זה נקודה שהיא מאוד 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 חשובה, שמיד קפצה לי ככה כמחשבה ראשונה. לא יפריע יותר. מסכים. נדע. אז עוד קצת על האסטרטגיות, ונעבור בקרוב לחדשן. אז בהמשך של האסטרטגיה, קצת הרחבה של השקף מפית הזה שראיתם קודם, אז פה אתם רואים מהות הטרנספורמציה, למשל, אתם רואים גיבוש את מצב לוגיסטי, את הספקה בהתאם לעיתוי וצורך, אבחון ומתן מענה מרחוק, ואלה דברים שעוד פעם, המאפשרים שלהם הם דיגיטליים, אבל הערך והתוצר, למשל לספק סולר לטנקים, רק לטנק שחסר לו סולר, לא עכשיו למצוא ולעבור טנק ולראות מה המצב שלו, ואם מלא אז לא היה צריך לבוא. המאפשר של זה הוא מאפשר דיגיטלי, אבל הצורך והתוצר הוא פיזי, נקרא לזה ככה. עוד, ייעול בחיסכון, אז אלה דברים שהם מאוד טריוויאליים, גם יש להם מגבירות מאוד פשוטות בעולם האזרחי, למשל נושאים של כלכלה שיתופית, שזה גם נושא שמתפתח בעולם האזרחי, מדידה ובקרה, אתם יודעים שאחד ממנגנוני ההתייעלות הוא מדידה, בעצם זה שאתה מודד איזשהו גודל, יוצר חיסכון. החבר משרד הביטחון אומרים שברגע שאתה מגיע לבסיס ושם מונה חשמל בכניסה לבסיס, ולא עושה יותר שום דבר, רק שם מונה שמפריד את הצליחה של אותו בסיס מצליחה של בסיס אחר, זה יוצר חיסכון. ועוד הרבה נושאים נוספים, מענה לוגיסטי, אז שירותים לוגיסטיים מרחוק, התאמה אישית, ניהול מלאי מתקדם, ועוד הרבה הרבה תחומים. אסטרטגיים שכמובן כל אחד כזה זה כמה פרויקטים משל עצמו. קצת לגבי חיל הטכנולוגיה והחזקה, שזה נושא שאני מתעסק בו כל הזמן, אז בחיל שלנו אנחנו יצרנו שלושה צירים מרכזיים, שאתם רואים פה, החזקה רשתית שיתופית, מותאמת בגמישה, פעם אחת, שזה איך מבצעים את ההחזקה עצמה, שתיים, תכן להחזקתיות, עוד לפני שמחזקים את האמל"ח, בוא נייצר אותו בצורה כזאת שהוא יהיה נוח
להחזקה ומתאים להחזקה. ושלוש, החזקה חזויה. בוא נשתמש בכלים ובאמצעים האלה כדי לא רק לתקן את התקלה ברגע שהיא קרתה, אלא לראות את המצב הטכני ההחזקתי של האמל"ח ולראות כמה, בעוד כמה זמן צפויה ירידה בביצועים ולפעול רגע לפני שזה קורה. אני יכול לשאול אותך משהו כאן? כן. פשוט זה משהו שאני מתעסק איתו עכשיו, אז זה קפץ לי. האם הניהול הלוגיסטי, יש לו זיקה חזקה לניהול תכנון מערכה? כי הרי אם אתה מתכנן מבצע או מתכנן מערכה, אז אתה צריך את האמצעים, אתה צריך לדעת מהם האמצעים הנדרשים. אני מדבר כל מיקי שלא מתמצא בתחום הזה, אני לא, אבל אני פשוט מדמיין לעצמי שאתה חייב לדעת כנראה את את התכנון. אני אתן לך דוגמה מוחשית שאני שיחקתי איתה קצת. נגיד אתה רוצה לתכנן כיבוש יעד על גבעה, אז יש דוקטרינות לזה. אתה יודע, אתה צריך שלושה פלוגות, אתה צריך פלוגה מסוגים שונים, אתה צריך כלי לחימה שעוזרים לך מאחורה, ואז אתה מתחיל את המבצע, והדברים מתנהלים לפי התוכנית ולפעמים משתנים. אבל לפי מה שאני רואה כאן, אתה לא יכול להתחיל אם אין לך את הלוגיסטיקה, אם אין לך תכנון לוגיסטי נכון, אם אתה לא יכול לנהל את הכלים שאתה צריך. אז אחד כאילו תלוי בשני, אתה מתכנן ומזה אתה יודע את התקציב כביכול של, זה הגיוני מה שאני אומר כאן? בוודאי, בוודאי, התכנון הלוגיסטי הוא חלק מרכזי, אפילו אני אומר, מתכנון מבצע צבאי, וגם כל מבצע שהוא, ואתה צודק לגמרי, יש כלים לעשות את זה, זאת אומרת, יש לכם כלים כאילו להגדיר דוקטרינות משימות ומזה לגזור את הצרכים הלוגיסטיים כשמתכנתים מבצעים כאילו כביכול? תמיד, כשמתכנתים מבצע אז מסתכלים על, על מה נדרש, איך זה יעבוד וכל זה. היום עושים את זה הרבה פעמים באופן שהוא לא מספיק ממוכן, ואנחנו עובדים כדי לשפר גם את זה. כי אני עובד על איזשהו דוגמה שהיא בריל טיים, כאילו בריל טיים אתה רוצה לקבל פידבק מהשטח, מה כן עבד, מה לא עבד, איזה שינויים יש, ועכשיו אני רואה כביכול שזה, מזה אפשר לגזור גם כן צרכים, ואולי אפילו לצפות אם יש הרבה מידע כזה. אז אני אשמח לקשר אותך למי שעוסק בזה אצלנו, אני מקווה אולי יש פה משהו, אני לאו דווקא חשבתי על זה כ-use case, אבל אולי יש פה משהו באמת, מאוד מעניין. נפלא, מעולה. אלכס, תקן אותי אם אני טועה, אבל באופן כללי, הרי תכנון נכון ושימוש יעיל במערכות, בחומרים, אם זה הדלק או דברים כאלה, ובגדול משהו שהוא צריך להיות מוכן מראש, לא רק במהלך המבצע, וברגע שיש משהו שהוא בעצם כבר מוכן ומעובד ועובד, אז המערכה זה כבר התוצר של השימוש בדברים האלה, או שאני טועה. את צודקת לחלוטין שתכנון הוא לא רק בחירום, גם בשגרה תכנון זה משהו הכרחי, ובחירום תכנון זה לפעמים, הוא לפעמים לא מספיק. יש הפתעות בחירום, ואז צריך להיערך גם להפתעות, לפעמים בלי לדעת מה תהיה הפתעה. אבל זה נושא לשיחה אחרת, ואני אשמח לעשות אותה בהזדמנות אחרת. אוקיי? אז הנה הזמינו את האמל"ח, ומפה אנחנו ממשיכים לסיכום של העבודה שעשינו. יש הרבה תובנות מהסיפור הזה, הרבה פערים שאנחנו מפינו ואנחנו רוצים לקרוא, למשל, לעבור כמה שיותר לעבודה בתווך האזרחי, כדי לנצל את הטכנולוגיה הדיגיטלית ואת האפשרויות שיש, כמובן במגבלות ביטחון המידע, לא לוותר על דברים שאנחנו חייבים לשמור, אבל עדיין
בריאה אסטרטגית לצאת מן החומות, מה שנקרא, ועוד הרבה תחומים. זה מסכם בעצם את התהליך שעברנו. מפה הייתי רוצה לעבור לנושא של מיזמים טכנולוגיים וארגוניים אצלנו, וזה החלק השני של ההרצאה, שכמו שאמרנו בהתחלה, אנחנו נציג קצת מהדברים שאנחנו עושים בהשלכות שלהם לנושאי תקשורת שיווקית. זאת אומרת, העבודות שאתם תראו, הן לא עבודות של תקשורת, זה לא פורומים וזה לא תפוצות וזה לא פייסבוק וזה לא דברים כאלה, אבל לפרויקטים שאנחנו עושים יש הרבה היבטים שיווקיים ותקשורתיים, שאותם אתם אולי תזרו לבד, ואני אספר על חלקם תוך כדי, בסדר? אז קודם כל, אחרי שדיברנו על האסטרטגיה הדיגיטלית, המיזם המרכזי של חיי טכנולוגיה והחזקה שעליו אנחנו פועלים, זה בעצם הכנסת הטכנולוגיה והמעבר להחזקה מבוססת מידע, החזקה מבוססת מצב, וככה אנחנו רואים את התפיסה בפשטות, כן? סנסורים באמל"ח שמדווחים על המצב הטכני החזקתי של הכלים, החזקה בכף היד טאבלט לטכנאי שאיתו הוא מבצע דיווחי החזקה, הזמנות חלפים ועוד דברים, וחמל או איזשהו מרכז שליטה, שבו מנהלים את כל האופרציה הזאת על בסיס מידע ולא על בסיס תכנון בלבד ולא על בסיס הערכות בלבד. הדבר הזה הוא לא חדש ואנחנו גם לא המצאנו אותו, אנחנו עוד פעם משתמשים בתפיסות מהעולם האזרחי. אז קודם רואים תפיסת CBM בעולם האזרחי, זאת אומרת כאן יש בעצם תצוגה של מדפסת, איזושהי חלונית של מדפסת שקופצת, זאת אומרת אינקלוב. מה זה אינקלוב? זאת אומרת שהדיו קרוב לסיום. זה לא שהדיו נגמר ואי אפשר להדפיס, רק צריך לזכור להזמין את המחסנית הבאה כדי לא להיתקע בקר. אותו דבר עם הנורית הזאת, לא יודע כמה מכם מכירים, אבל זאת נורית של נורית התראה ללחץ אוויר נמוך בצמיגים. עכשיו, מה שהנורית הזאת מייצרת, היא בעצם מייתרת את הצורך בבדיקת צמיגים תקופתית, פעם בשבוע, פעם בשבועיים, לעבור ולבדוק את הצמיגים או לנפח אותם ליתר ביטחון בתחנת דלק, כי יש נורית, היא תדלק אם יקרה איזושהי בעיה. דרך אגב, היא נורית מאוד שימושית, אבל יש דבר אחד שהיא לא אומרת, לא מטריעה, והוא באיזה גלגל חסר האוויר. אני צריך לעבור מסביב ולבדוק מה הגלגל הבעייתי. שתדעו לכם, יש רכבים שבהם זה כן מוצג, אצלי לא, אבל יש כאלה שכן אומרים איזה גלגל בדיוק, וגם אצלי המהנדסים אומרים שהאוטו יודע באיזה גלגל הבעיה, אבל רק לא אומר, שתדעו. יש גם סנסוריקה לתיקון, כאילו נגיד אם אתה עכשיו מתקן את הרכב, ואתה כן. עושה פעולות עליו, כדי להבחין אם הפעולות נעשות בצורה נכונה. נגיד, אתה צריך קודם כל לפתוח את המכסה, ואחרי זה אתה צריך להוריד את השמן, ואחרי זה אתה יודע, היצרן אומר לך בדיוק איך לתקן, כדי שלא תכניס שם בגים או תקלקל, ותעשה את זה בצורה נכונה. יש דברים כאלה? כאילו סנסוריקה לא רק לאופריישן, אלא גם לתיקון? זה יותר בנושא של הדרכה, של שלבים בתהליך התיקון, זה מתבסס על סנסורים ולא במובן הזה של באמת נוריות התראה או משהו כזה, אבל יש כאלה מערכות, גם יש מערכות להדרכה ב-Augmented Reality, ב-AR, שבהם יש שלבים בתהליך התיקון, ואז אומרים, אוקיי, שאלה מספר 1, תעשה א' ב' ג', עשית יופי, שאלה מספר 2, כך וכך. כן. בסדר? אז אני מתקדם, רוצה להספיק את הפרויקטים הנוספים, זאת תמונת המצב העיקרית של הטרנספורמציה שחיל הטכנולוגיה והחזקה עובר, תוכנית תנופה טכנולוגית, יש כאן מימין את רמת השטח, הצוות, המאחזק, מערכת האמל"ח, התקשורת לחלק המרכזי, שזה בעצם המרכז הבקרה ותשתית המידע המרכזית, ומשמאל יחידות נוספות שזה הסדנאות ויחידות טכנולוגיות, יחידות הדרכה וכולי, והכל מחובר קודם כל, כמובן, כל אחד לפי תחומו. אני לא אתעכב על הסיפור הזה, אבל זה בעצם
מקשר את כל ההיבטים למערכת אחת. דוגמאות לפרויקטים שעשינו בתחומים האלה, ניטור רכבים ממוגנים, ברגע שנדלקת נורית חום מנוע ברכב ממוגן, כמו זה שאתם רואים בתמונה, זה משודר למרכז בקרה, ואנחנו עוצרים את הרכב ומונעים התרחשות של תקלה, זאת אומרת, מונעים מצב שהמנוע מתחמם וצריך להחליף מנוע. מנוע של רכב כזה יכול לעלות 60,000 שקלים, 70,000 שקלים, ואפילו יותר מכך, וכל מנוע שמצילים הוא באמת חיסכון גדול, חיסכון בסדרי גודל יותר מהעלות שהושקעה במערכת עצמה. אותו הרעיון בניטור של מובילי טנקים. מוביל טנקים זה כלי אסטרטגי, כי אם הטנק לא מגיע למערכה, זאת אומרת, אם המוביל לא תקין, אז הטנק לא יגיע למערכה, ואם זה קורה בגלל המוביל, אז אתם מבינים את המשמעות. ואותו דבר בניטור של הטנקים עצמם, כמו בניטור של הרכבים, יש לנו מערכת שמנטרת את המצב של הטנקים. אנחנו רוצים לעבור לאפליקציות אזרחיות, וזאת דוגמה לאחת האפליקציות, כמו שאמרתי בתהליך, בכיוון האסטרטגי קודם, אנחנו רוצים לייצר מצב שמשתמשים בטכנולוגיות הפתוחות האזרחיות, והנה דוגמה למה שכן אפשר להזין, משהו שהוא לא פוגע בביטחון, קילומטרים של כל טנק בשעות מנוע של כל טנק, זה לא משהו שמשנה למישהו, זה נמצא באזרחי, אבל זה משמש אותנו, את האנשי ההחזקה מאוד, כי טנקים 0 קילומטר וטנקים 2,300 קילומטר, זה שני דברים שונים מאוד, וזה חשוב לנו. עוד ביי-פרודקט של הדבר הזה, זה אמצעי סימולציה והדרכה, למשל סימולטור של חילוץ וגרירה, אוקיי? זה מערכת במציאות מדומה שפיתחנו ביחד עם רשות פיתוח הטנק, ובה אפשר להתאמן בתרחיש הזה, במקום להשקיע את הזמן והמאמץ והסיכון הבטיחותי שכרוך בהקמה של כזאת זירה באמת בפועל. ועוד הרבה פרויקטים בתחומי ההדרכה וההכשרה. נושא אחרון זה נושא של תחקור. מהסנסורים שעליהם דיברנו, אנחנו יכולים לצבור מידע שיעזור לנו לתחקר אימונים. זאת אומרת, אנחנו יכולים אחרי האימון לראות באיזה נקודה היה הטנק בכל רגע, ואז לדעת אם מפקד הטנק לצורך העניין פעל נכון או לא נכון, אם הוא היה יכול לעשות משהו אחר יותר טוב, במקום התרשמות שהייתה קיימת תמיד, פה יש לנו גם נתונים שיכולים לתמוך את הדבר הזה. נושאים נוספים שעליהם אנחנו עובדים. טאבלטים להדרכה ובאדסים, ייצרנו מערכת, שוב, זה מיזם שמומש ברשות לפיתוח הטנק, והם בעצם לקחו את המודלים התלת-ממדיים של הטנקים והנגמשים, ארזו אותם במערז הדרכה ושמו על טאבלטים לטכנאים, והנה אתם רואים כיתה שלומדת באמצעות הטאבלטים האלה. עכשיו, אמרתי לכם שאני אזכיר את ההיבטים התקשורתיים והשיווקיים של כל מיני פרויקטים, פה אפשר לראות את המשמעות שהיא מעבר לטכנולוגיה. אז ברור שלמידה בטאבלטים ועם המודלים היא למידה יותר מעמיקה ויותר טובה, אבל חוץ מהדבר הזה, זה משפיע גם על החוויה של אותו טירון, שמגיע לקורס פעם ראשונה בחיים, ואמרו לו, טוב, אחרי הטירון מגיע לחיל הטכנולוגיה והפסקה, והוא בכלל לא יודע מה זה, ויש כל מיני שמועות שרוצות ברשת בכל מיני כיוונים בכל מיני דברים, והנה במקום לקבל, אני יודע מה, פטיש ומברג, הוא מקבל טאבלט. התחושה שלו והתפיסה שלו, את מה שהוא הולך לעשות, את מה שהולך לקרות במהלך השירות שלו, היא שונה לגמרי. ופה אנחנו יצרנו איזשהו היבט תקשורתי ושיווקי, בלי להגיד את המילה תקשורת, בלי להגיד את המילה שיווק, רק מעצם הפרויקט, התפיסה של החייל משתנה, והיא גם האמת מתאימה יותר למה שקורה בפועל במהלך השירות שלו, כי הטכנולוגיה היא יותר ויותר מתקדמת, והטכנאי הוא לא טכנאי של פעם,
אלא מישהו שהוא בעל יכולת לעשות דיאגנוסטיקה מתקדמת, להשתמש בכלים ממוחשבים וכו'. עוד אותו טאבלט בשדה, והנה מערכת מציאות מדומה, שבה מדריכים היום, אתם רואים למטה את הכיתה בטלוויזיה, וקצת טפטים בכיתה, שגם יש לה איזה אלמנט של נראות ושיווק, וכשנכנסים לכיתה הזו, ושמים את המשקפיים, נמצאים בתוך טנק, נמצאים בתוך נגמש, א', לא צריך להביא את הטנק לכיתה, אפשר לעשות באותה כיתה הדרכה על טנק נגמש, על תותח ועל כל דבר אחר, ב', החוויה של החניך היא יותר מתקדמת, יותר קרובה לחוויה שלו מהעולם האזרחי, לחוויה הדיגיטלית בעולם האזרחי, וזה שוב, יש לזה השלכות לתפיסה שלו, של התפקיד ושל החייל בכלל. מהפרויקטים הטכנולוגיים, אני רוצה לעבור לחדשנות בתחום ניהול משאבי אנוש. יש הרבה מאוד פרויקטים שנעשים בחיל הטכנולוגיה והאחזקה בעולם הזה. אחד הפרויקטים הוא פרויקט מקצוע לחיים. בפרויקט מקצוע לחיים אנחנו שולחים את החיילים לעבודה בחברות אזרחיות למחיר חודש בשנה. זאת אומרת, חייל שמתגייס והופך לטכנאי אלקטרוני בגדוד שריון, הוא עוסק בעבודה של 11 חודשים, ובחודש ה-12 הוא הולך לעבוד בתור טכנאי אלקטרוניקה באלביט, ב-IBM, ברפאל, או באיזושהי חברה אחרת. אז אנחנו מפסידים אותו למשך חודש בשנה, אבל אנחנו מרוויחים את הידע ואת המקצועיות שלו, שהוא מקבל בעבודה שלו בחברת הייטק, בחברה אזרחית, וב' אנחנו מייצרים את ההזנה של החיילים האלה, למשק האזרחי, ואנחנו מגדילים את הסיכוי שאותו חייל, אחרי שהוא ישתחרר, יישאר במקצועות הטכנולוגיים. במקצועות הטכנולוגיים יש מחסור בכוח אדם איכותי במדינת ישראל בכלל, זה גם התרומה שלנו למשק כולו. אם מדברים על יחסי צבא חברה, אז הנה דוגמה בולטת לסיפור הזה. עכשיו, מה החייל מקבל אליו? החייל מקבל מקצוע, מקצוע שהוא לא רק טכנאי טנקים, וכידוע אין טכנאי טנקים באזרחות, אבל הוא מקבל את היכולת להמשיך להיות טכנאי אלקטרוניקה, למשל באלביט או ברפאל או בכל חברה אחרת. עוד נושא... אפשר לציין משהו? כן? זה פשוט התחבר לי, סוף סוף הבנתי משהו, כאילו אני כותבת לקירה, אני כל כך שמחה שאמא מנחה את המפגש, כי כל הקיצורים האלה אני זר לי. אבל פה דיברת משהו שהתחבר לי לשיעור שהיה לנו אתמול בקורס של אסטרטגיית צמיחה, והוא בדיוק דיבר על זה שאם יש עודף משאבים, איך מנצלים אותם כדי להצמיח את החברה, את הארגון. אז מה שאתה ציינת שלוקחים חייל, אמנם מארגון צבאי ומעבירים לארגון אזרחי כמשאב, וזה משרת את שני הצדדים, זה בדיוק הטכניקה והאסטרטגיה שהוא דיבר עליה, וזה גם מחזק את שני התחומים. אנחנו מדברים פה בעצם על חברה, על מדינת ישראל כארגון כולו שזה משרת אותו, אבל זה בהחלט אסטרטגיה נכונה לניצול עודף משאבים. כן, אני מסכים לגמרי, אני לא הייתי קורא לזה עודף משאבים, החודש הזה שאנחנו שולחים אותו, את אותו הטכנאי לאזרחות, זה לא מתוך זה שלא, הוא לא נדרש, הוא נדרש מאוד, אבל הערך שהוא מייצר הוא ערך הרבה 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 יותר גדול, כמו שאמר, זה מאוד משמעותי, זה מאוד משמעותי. אז, אני חושבת, אני קודם כל, סליחה שאנחנו כל זה מפרים לך, אלכס, הוא נושא מאוד מאוד מעניין. לא, בעיניי הלוואי וזה היה כשאני הייתי בצבא, כי השוק שכאילו משתחררים, אוקיי, מה עכשיו? אז זה גם לגמרי נותן מקצוע לעתיד, ויש פה משהו שדווקא קשור גם לתקשורת שיווקית, שזה לגמרי שינוי תפיסתי של איך צהל נתפס גם מבחוץ, כי אני הולכת עכשיו להגיד משהו שאולי היום זה כבר רק סטיגמה, כי תמיד, לפחות כמה שאני יודעת, צהל נתפס כארגון שהוא יחסית שמרני. והמהלך הזה הוא,
חשיבה עתידנית בעיניי, מכל הבחינות, גם צהל מרוויח פה, אנשי מקצוע, ידע, ערך מוסף, קשר שבסופו של דבר יש גם עם חברות בשוטף, אבל לא רק ברמה אסטרטגית, אלא גם ברמה הטקטית, וגם גם החיילים בסופו של דבר מרוויחים ידע, ניסיון, הכל, ואולי באמת כניסה חלקה יותר לאזרחות, אבל גם לטווח ארוך, הדור הזה יעביר הלאה בעצם את צה"ל כמותג, איך הוא נתפס אצל הדור הזה, ואז יש פה איזשהו שינוי תפיסתי שהוא הרבה יותר קדימה, אז זה מהלך מדהים בעיניי. אז קודם כל תודה, אני באמת חושב שזה אולי אחד ממהלכי החדשנות הגדולים של החיל, חדשנות שהיא לא טכנולוגית, אבל באמת היה צריך להתגבר כל כך הרבה דברים בדרך, ותרמו לזה הרבה אנשים, אני מוכרח לציין את ראש התעל היום, אלוף מישל ינקו, שהוא עמד הוא התחיל בעצם את הסיפור הזה, והרבה בזכותו הדבר הזה קיים, והיה כל כך הרבה סיבות למה שזה לא יקרה, ואין לכם מושג כמה סיבות יש כדי שזה לא יקרה. ובסוף הוא ביחד עם הצוות הצליחו לייצר את המנגנון הזה, כנגד כל הסיכויים אני מוכרח להגיד, ובאמת התרומה של זה היא אדירה, באמת. אבל בואו נתקדם, אני רוצה להציג עוד כמה דברים, ואז נפתוח את זה אולי לשיח והתייחסויות. אנחנו מסתכלים לא רק על החיילים, אלא גם על אנשי הקבע, אנחנו רוצים לייצר עבורם מגוון של אפשרויות. בעבר אנחנו ניצרנו מנגנונים שהם יחסית מוסדרים לפי דרגות, יחידות, לפי תפקידים, אנחנו רוצים לפתוח את הדבר הזה, גם לאפשר פיתוח מקצועי, תעסוקתי, אקדמי, ולהתאים את זה לכל משרת. אנחנו רוצים לייצר אווירת הייטק בתוך הצבא, ולייצר הבנה שהכל פתוח, באמת הכל פתוח. אני יכול להגיד לכם שבאמת הצבא הוא ארגון מאוד גדול, וארגון שיש המון המון הזדמנויות להתפתחות אישית, מקצועית, תעסוקתית, בתוך הצבא, לא רק בחוץ. ואנחנו רוצים לעשות את זה בצורה ממוסדת. תוכנית נוספת היא תוכנית אופיר. תוכנית אופיר היא תוכנית של לימודים תוך כדי שירות, בהיקפים גדולים כמו שאתם רואים. זאת אומרת, אנחנו נותנים אפשרות לנגדים, צעירים בעיקר, ללמוד חצי יום בשבוע, יום בשבוע, תוך כדי השירות, והמטרה של זה זה גם לקדם אותם מבחינה אישית ומקצועית, ולתת להם אפשרות להגיע לתואר ראשון, אבל גם לאפשר להם להישאר איתם, להישאר בצבא, כי הסיבה מספר אחת לשחרור בקבע צעיר, זה שאנשים אומרים, טוב, אני רוצה להתקדם, אני רוצה ללמוד. ופה אנחנו מאפשרים לעשות את זה תוך כדי השירות, בצורה נוחה, אנחנו מרוויחים את השנים שאותו נגד יכול להיות בחתמר מנשה, וחצי יום בשבוע, יום בשבוע, ללמוד לתואר שהוא רוצה, והוא נשאר איתנו עד השער הבא, ואז כבר הוא מחליט להישאר, לצאת וכו'. אבל גם אם הוא יוצא, הוא כבר יוצא עם תואר ביד, ולא צובר פיגור לעומת החברים שלו שהשתחררו בגיל 21, והתחילו ללמוד, ועכשיו הם נמצאים במקום אחר. עוד נושא זה מסלול כוכב ביהלום. אנחנו התחלנו לפני הקורונה, אני חייב להגיד, בתוכנית של הכשרות קצרות בחו"ל, לקצינים המצטיינים במגזר ההנדסי. וההכשרות האלה הם במוסדות הטובים בעולם, שזה הרווארד, קיימברידג', MIT, סינגולריטי אוניברסיטי, ועוד מספר מקומות דומים, ואנחנו שולחים אותם סך הכל לשבוע או שבועיים מקסימום, והערך שהקצינים האלה מקבלים, אתם רואים קצת פרצופים שמחים של בוגרי MIT משורות החי, הערך שהחברה האלה מקבלים הוא הרבה יותר גדול מההכשרה עצמה, מהידע עצמו שהם מקבלים בקורסים, שזה באמת קורסים גדולים מהחיים, אני יכול להגיד. התחושה שלהם והערך של הנה פתאום הארגון בא ושם דווקא אותי דווקא בקורס שלא הייתי מגיע אליו לבד, זה משהו ששווה באמת
שווה יותר מכסף, הייתי אומר, וזה אחד הדרכים שלנו בעצם לבוא ולייצר משהו מעבר, משהו מעבר לקצינים ולהשאיר אותם איתנו. בסופו של דבר יש הרבה פיתויים בוודאי לחברה המהנדסים, וזה אחד הדברים הקטנים באמת שאנחנו יכולים לעשות כדי לשמור איתנו את הטובים ביותר. עוד נושא זה עידוד מצוינות וחדשנות בראייה רחבה. אז בארצות הברית יש תחרות לחדשנות בהחזקה, שהיא נערכת כבר שנים, אז אני פניתי אליהם, אמרתי, חבר'ה, תגידו, אתם מקבלים עבודות מישראל? אמרו, טוב, אנחנו צריכים לבדוק, אנחנו לא שאלו אותנו, הלכו בדקו, אמרו ששאלנו, ולא מצאנו איזושהי סיבה למה לא. והנה, שלחנו לשם עבודות, והעבודות האלה הגיעו לחוברת החדשנות בהחזקה של משרד ההגנה האמריקאי, ובסך הכל הגשה של, אתם רואים, קצת תיאור ותמונה, אבל התחושה של אותו קצין או נגד שעשה איזושהי עבודה יפה ותיאר אותה, ועכשיו זה נמצא בין העבודות המצטיינות בחדשנות להחזקה, עוד באנגלית של משרד הגנה האמריקאי, תחושה שהיא מייצרת את אותה, את אותו הרעיון של פתיחות ותרבות חדשנית, את המושג החמקמק הזה, זה בעיניי אחד התורמים לעניין הזה, שהוא עוד פעם, לא השקענו בזה כסף אפילו בכלל, אבל זה משהו שלהבנתי יוצר אימפקט גדול. ופה השקף האחרון בעניין הזה, זה מיתוג חיילי, ואנחנו עובדים על נושא של תקשורת שיווקית, כתקשורת שיווקית גם, אבל כל הדברים שהצגנו קודם, הם פרויקטים ומיזמים שמייצרים תקשורת שיווקית, גם כשאנחנו בכלל לא אומרים את המילה תקשורת, לא אומרים את המילה שיווק, מעצם הפרויקטים ומעצם הפעולות, זה בעצם מייצר את הנושאים. אלף, סליחה שאני כן? זה רק... לרגע לא שמעתי אותך, אבל משהו שמאוד מאוד חשוב לציין, שמיכל שפירא הצטרפה אלינו, דוקטור מיכל שפירא, שהיא בעצם ראש בספר לשיווק בקריאת אונו, שכרגע גם כתבה לך בצ'אט כמה זה מרשים, אז הייתי חייבת גם להגיד שלום למיכל, להציג את מיכל שכולנו כבר מכירים, אבל וגם להגיד לך שלקבל כאלה שבחים ממיכל, אין, החומר והמצגת זה מרתקת ביותר, והיה לי, סליחה שאני בוחרה לך כל הזמן, אבל היה לי חשוב להגיד לך את זה. אז שלום מיכל, נעים מאוד, ותודה רבה על על המשוב. באמת, כל כך מרשים, אני כל כך מתרשמת, באמת. לא, אני מאוד שמח. אז זה בעצם השקף האחרון, זה השקף היחיד על תקשורת שיווקית באמת, כי פה יש תמונות של פרסומים שהם באמת שיווקים, למשל תיאור מקצועות ומספרי השורה של חיל התנא שהחייל מקבל, ויש שם תיאור של המקצוע שאותו הולך לעשות, או תוכניות פיתוח המצוינות פה, שזה בעצם הדברים שפתוחים לאותו נגד או קצין בחיל. וזהו, אני חושב שליתר הדברים, שזה ניהול חדשנות לא נגיע כמו ש חשדתי, אז אני מעביר לשקף האחרון, ואני אשמח לשמוע אתכם. אלכס, אל תהיה בלחץ, אלא אם כן אתה ממהר, אבל אנחנו נשמח לשמוע. לא, אנחנו תכננו עד 9, אז אני בהתאם התכווננתי. אנחנו יכולים עוד טיפה להיות איתך, זה בסדר. אם אתה רוצה עוד לעבור כמה דברים שאתה רוצה להראות. לא, אני חושב שזה מספיק בשביל לתת לפחות טעימה ממה שאנחנו עושים. אולי אוכל לעשות שיחה אחרת על חדשנות בכלל, על ניהול חדשנות וכולי, אבל זה נושא בפני עצמו. בהחלט, בהחלט. מרשים ביותר. אנחנו הבנו שאנחנו צריכים לקבוע לך עוד אחד. נכון, מיכל? מיכל, אני הייתי חייבת להביא את אלכס. זה מרתק. ממש מרתק, לגמרי. תודה רבה, אתם מחמיאים לי מאוד.
אני מודה. זה הפלטפורמה, אנחנו מחמיאים לכולנו פה, אל תחשוב שאנחנו לא מחמיאים. זה כאילו המקום, מי שרוצה לקבל מחמאות מגיע לפה. רוצה לעצור את השיתוף שאנחנו נפתח לדיון? אני חייב להודות שכשראיתי את הכותרת של המפגש הזה, ואני הכרתי את אלכס לפני, ולא הסתדר לי המושג הזה, תקשורת שיווקית ואלכס מהצבא. אוקיי, זה וחיל ההחזקה והטכנולוגיה. לא הבנתי. עכשיו אני מבין היטב, ואני חושב שאלכס יצר חיבור מרתק של הפעילות בחיל, שאגב, מרשים ביותר כל המיזמים שאתם עשיתם כדי לקדם את הנושא הזה של הדיגיטליות והחדשנות, ומאוד אהבתי את העובדה שקישרת את זה למושגים של תקשורת ושיווק, שזה זה, זה אין מה לעשות. אתם לא עוסקים בשיווק במדיה האזרחית, אבל אתם עוסקים בהחלט בשיווק, בתוך מול הקהל שלכם, אותם חיילים ונגדים וקצינים, והאתגר שעומד בפניכם בלשמר אותם, וסך הכל אנחנו יודעים שהיום המשק הישראלי מתמודד די קשה עם לשימור של כוח אדם איכותי, אתם עושים דברים פשוט מדהימים. תודה רז, תודה רבה, אני שמח לשמוע שזה היה מעניין ומתאים ל... פורמט של הקבוצה. אני יכול להוסיף רק דבר אחד, שדבר הזה מתאפשר בעיקר בזכות המפקדים. אז יש לי את גלית שהצטרפה לשיחה, שהיא המפקדת היקרה שלי, ובגלל שהיא פה אני לא אדבר עליה, ואני חייב להגיד שהמפקדים של החיל הם אלה שנותנים את הרוח ואת היכולת וגם קובעים את היעדים שבסוף מצטברים לדבר הזה, לא רק שלי, גם של יתר הדברים, של מקצוע לחיים, שזה מנהלת שלמה, גם של בוחרים דרך. באמת יש פה רוח והכוונה של מפקדים של החיל בהווה ובעבר, שמאפשרים את הדבר הזה בלעדיהם, זה לא היה קורה, זה הרבה מאוד בזכותם. כן. תראה, כמו שאתה... רז, אתה כותב המון על זה בתהליך טרנספורמציה דיגיטלית, כמה זה חשוב. נכון. סך הכל, יהיה מעניין לשמוע דווקא את החלק שכבר לא הספקנו, וזה נושא ניהול החדשנות. זה מאוד, מאוד מעניין גם אותי, כי אני את אלכס פגשתי במסגרת איזשהו צוות שעוסק בחדשנות במגזר הציבורי. ומאוד הופתעתי שאנחנו קיימנו את המפגש הראשון בצבא, ומאוד הופתעתי לשמוע, הם הציגו שם, אלכס גם הציג, את הנושאים של חדשנות בצהל, ו... פשוט מהמם, זה פשוט, אני לגמרי מתחבר לעובדה שזה רוח שצריכה לבוא מלמעלה, גם באזרחות דברים לא קורים אם ההנהלה לא נותנת לזה את הרוח הגבית, וגם בצבא זה קורה וזה ממש משמח לראות את הכיוון הזה ואת החשיבה הזאת, זה פשוט מרשים, אין לי מילים אחרות. אני מסכימה. יש לי שאלה, עוד נושא שקרוב לליבי, האם יש לכם קשר גם כן לבתי ספר מבחינה הזאת? זאת אומרת, כדי לגדל או לקרב או ליצור יכולות כבר אפילו בגיל הזה, שיכול לכוון לכיוון של הצטרפות לחיל? כמובן, יש תוכנית שלמה של הכשרה קדם צבאית, יש גם מנהלת שלמה של הכנה לצבא והכנה לחיל, גם בתיכון וגם בי"ג-י"ד. זה גם נושא שלם, שזה מקצוע שלם. זה דברים שאני בכל אופן לא הכרתי עד שהגעתי לחיל, ואולי שווה גם
לזה לתת את הבמה. אנחנו פה משתלטים לך על הקבוצה, טניה. זה מספיק מעניין. כן, אבל זה באמת נושאים. דברים חשובים. אתה יודע, אנחנו חיפשנו מישהו שידבר על התחום הצבאי, ואפילו למדו איתנו כמה חבר'ה, אבל לא הצלחנו, וברגע שראיתי אותך, אמרתי, זהו, אין. עכשיו אנחנו נפתח סדרה, זה דברים שחייבים ללמוד מכם. תודה, תודה רבה, אבל עכשיו אני חושב, כמו שאמרתי לכם, יש לי מפקדת מיוחדת שהצטרפה גם לשיחה, ואם אני אתחיל לדבר בשפחה, אז זה עוד שעה של שיחה. אז היא גם תסמיק. אז אם היא, אם היא תוכל להצטרף ולהגיד כמה מילים, אז אנחנו נשמח. גלית? כן, קודם כל אני חייבת לפרגן לאלכס. הרצון העז והמוטיבציה שיש לו לקדם דברים זה משהו מדהים, באמת. לא כל יום זוכים בכל ארגון לקבל אנשים כאלה, אבל עכשיו נפסיק עם המחמאות. אבל בסדר. אני רוצה לציין באמת שחיל הטכנולוגיה, או בעברו מה שהכירו אותו בשם של חיל החימוש, היה גם בתקשורת וגם בבייסיק שלו, כל אחד שידע שהוא הולך לחיל הזה, אוטומטית נכנס למוד של מגננה ואיך לצאת משם. לא עולה לאוטובוס. בדיוק, ממש סרבן טיוס, עוד לפני שהוא מגיע להתייצב בבקום. והחיל הפנים והשכיל לעשות את זה, והוא פרץ דרך במגוון תחומים. אז באמת, כמו שאלכס ציין, אז גם בהקשר של החיבור עם אותם בתי ספר, עם החיילים עצמם, המקצועות השונים, באמת יש המון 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 מקצועות וכלים שהחיל נותן לחיילים תוך כדי שירות. יש לנו אנשים שהם בתפקיד בשגרה, ויוצאים לתקופה של חודשיים לעשות קורס פיתוח אפליקציות. או שולחים לקורס, אני אפילו אזרוק את זה, קורס קונדיטוריה. בסדר? באמת, כל מיני עיסוקים, תחביבים של אנשים, כדי לאפשר להם גם להגשים את עצמם. זאת אומרת, אנחנו מסתכלים בחי לא רק על צורכי המערכת, אלא גם אנשים, אנחנו רוצים שאנשים יהיו מרוצים מהשירות, ויגשימו את עצמם גם בהיבטים שהם מחוץ לצבא. ולכן באמת החי מאפשר את זה. ביחד עם זה אנחנו מצעידים קדימה את כל התהליכים, אנחנו רוצים להיות בצמוד למה שקורה גם באזרחות. אז באמת יש את החדשנות, ויש את מה שאלכס ציין על החזקה מונעת נתונים, ובצבא הכל מורכב. אם באזרחות נראה כל כך טריוויאלי שיש בעצם סנסור על רכב שנותן לך אינדיקציה, בצבא זה מאוד מורכב בגלל הרשתות השונות והמעבריות בתקשורות השונות, בין הסודי ביותר לסודי, לרשת, לסיוע ברשתות אזרחיות כמו סלקום וכולי, ויש לו מעט אתגרים, ועדיין אנשים צולחים את זה, ועושים את זה באמת מכוח האתגר, מכוח העניין, מכוח המקצועיות, ובסוף כשרוצים להניע אנשים קדימה, זה באמת בא משם. ולא מהחובה או בסדר, זה לא מצב גיוס חובה. אנחנו לא באים לאנשים מתוך, אתה חייב. נכון שיש מקצועות שחייב לעשות, ובסוף זה צבא. בסדר? פקודות זה פקודות, והנחיות זה הנחיות. אבל אנחנו משתדלים להפוך את זה לחוויה כזו שאנשים יבואו וירצו, שיתנו מעצמם כי הם רוצים. ובמקביל, לתת להם גם כלים לאותם אנשים, לאותם בעלי מקצוע, שהם בצמוד לאזרחות, כי בסוף כולם רוצים את החדש. גם הילדים שלנו מאוד מאוד רוצים את החדש, ואפילו הילד שלי בן ה-12 ביקש ממני להשקיע ב-NFT. בן 12, בסדר? אבל עדיין, הם כולם רוצים... קדימה. כן? באת למקום הנכון, האמת. פתח לטניה. אז באמת... דברי איתי אחר כך על NFT. אז באמת יש לא מעט עיסוקים, ואלכס גם מוביל בעולם שלו, מוביל גם כל מה שקשור לקשרי חוץ, ועוד צעד קדימה ולאקדמיה בינלאומית, ולהזמין צבאות זרים, ובאמת לעשות שיתופיות של מידע,
הדברים האלה בסוף מביאים ערך מוסף, לא רק לפרט, באמת בסוף מביאים ערך מוסף לארגון כולו. וזה, מקודם דיברו על זה, אמרו שימוש במשאבים, שימוש עודף, בסדר? שימוש במשאבים, אני לא חושבת שזה שימוש במשאבים שהם עודפים, אלא יותר מיצוי הכוח. זה באמת מיצוי המשאב האנושי שיש, תוך באמת אינטגרציה עם המון המון גופים, המון המון גורמים, כי אצלנו לא הכל נמצא בגוף אחד. הבירוקרטיה היא לא פוסחת עלינו, ולהפך, היא מקבלת פה אף כתר בצבא. והעבודה היא פשוט, לא פשוטה ומורכבת, ועדיין כשרוצים יכולים. אז אלכס השאיר פה טעם של עוד, אני חושבת שבאמת יש מקום לעוד איזושהי הרצאת המשך. אנחנו מאוד נשמח, ונשמח לשמוע גם אותך. אני אשמח גם להצטרף, יש המון רעיונות, אנחנו מאוד משתדלים להגיע גם לבתי ספר, אנחנו רפרנטים גם של כל עולם תעשייה וניהול, אנחנו יושבים עם עתודאים, אנחנו מציעים להם גם פרויקטים, אנחנו מציעים לסטודנטים גם פרויקטים לבוא ולעשות, באמת להיחשף לעולם הזה, יש פה הזדמנויות באמת שהן יקרות מפז, גם לסטודנטים שרק מחפשים ארגונים לעשות בהם פרויקטים, וגם להגיע לתוך איזשהו רכבת שנוסעת, בסדר? זה באמת קטר שמוביל, וזאת הזדמנות, גם להכיר עוד ארגון, גם מנחים, אנחנו המנחים שלהם לאורך כל הפרויקט, גם מסייעים להם, וגם אנחנו מרוויחים מהתוצרים שלהם. רגע, יש לנו אפילו תוכנית סטאז' אם אתם תרצו לקבל סטודנטים שלנו וזה, דברו איתנו, אנחנו נשמח. אנחנו גם נשמח, זה רק לעבור את הכביש. נכון, אתם ממש יושבים בתל השומר? נכון. אז כן, אז יש לנו תוכנית סטאז' מאוד מסודרת ש... אם תרצו, אז תדברו איתנו, ואנחנו ממש נשמח, ואת סוג הסטודנטים שלנו אתם כבר מכירים. סטודנטים מצוינים, מכירים. ממש, ממש, כן. אז הנה, אתם רואים בלייב אקדמיה יישומית, זה דוקטור מיכל שפירא, אקדמיה יישומית, אנחנו למדנו תואר חדש אמנם, אבל כולנו יצאנו עם קריירה חדשה משם. באמת אנחנו גם חיפשנו בשנה האחרונה לתרום את עצמנו בתחומים כדי לחזק את המשק וארגונים קטנים, אלה שנפגעו מהקורונה, ובאמת אני חושבת, זה הקסם שדיברנו בהתחלה, אתם זוכרים, אלכס, אתה הגעת לתת הרצאה, אבל בעצם אנחנו יוצאים פה עם משהו שלא חשבנו שיקרה, ואני שמחה, בשביל זה אנחנו עושים את זה. נהדר, המון המון תודה אלכס. אז אנחנו ניפרד. כן, תודה רבה, היה עונג. תודה רבה. תודה רבה, היה מעולה. להתראות. תודה רבה. כן, ביי, להתראות. כן.